מצוין. אתה עוקב אחרי הדראפט? עקבת אחרי הדראפט? לא. זה עניין לי את התחת. אוקיי. אתה רוצה שאני אגיד שתי משפטים, או אתה רוצה להגיד שתי משפטים? אני הבנתי שדטרויט נתנה שיחוק מאוד מאוד רציני. כן. בדראפט. ואני אגיד לך, אני אוהב את הרעיון של הקבוצה של דטרויט, גם בתור בד בויז וגם בתור עיר קשת יום. זה עיר שקשה לחיות בה. כן. זה עיר אחת האלימות ביותר בארצות הברית. כן, ואני בעד. כאילו ש... כי קבוצת NBA מאוד מאוד עוזרת לקהילה עצמה, מביאה כסף, משקיעים, יכולות כאלה ואחרות. נגיד, במהלך העשור שלפני, במהלך 2010 עד 2020, אטלנטה הייתה קבוצה יחסית חזקה. עכשיו, כמובן ביחס לאטלנטה, כן? בואו נשים דברים בפרופורציה. אטלנטה הייתה קבוצה יחסית חזקה, וחלק מזה, חלק מההשפעה של קבוצת NBA חזקה זה להביא חברות משקיעות, מה שהפך את אטלנטה ליעד מאוד מאוד אטרקטיבי להשקיע בו מבחינת דיור ונדלן ואפילו צעירים. משפחות צעירות מגיעות לאטלנטה בשביל לשקם קריירה, קוקה קולה פתחה שם מפעלים. אז... כן, יש גם מעבר מהוליווד לאטלנטה, אם אתה לא יודע. אני מכיר לטקסס, לאוסטין ולמקומות האלה. יש מעבר של אנשים מקליפורניה לטקסס, אבל יש מעבר של הרבה צילומים ודברים כאלה, ספציפית של הוליווד קולנוע, של תעשיית הקולנוע לאטלנטה. נכון. מהסיבות האלה שאמר, לא בגלל ה-NBA, אבל מהסיבות שפשוט נהיה יותר אטרקטיבי להיות שם. מסיבות של יש מה לעשות. יש, yeah. יש איך לחיות ולחיות טוב, בין אם זה באטלנטה ברמת הפיננסית, ברמה הפיננסית, או ברמת ההטבות במס, או ברמת ההשקעות, או ברמת יש מה לעשות. ובקליפורניה רק חונקים אותך וחונקים אותך כדי שתשלם עוד, אז אתה תעבור למקום אחר שהוא יותר טוב. וגם מדברים אנגלית. למרות שזה בבייבל בלט, כן? אבל בסדר. תשמע, ארצות הברית, הנוסע 10 שעות לכל כיוון, אולי תשמע מילה בספרדית שאתה יורד לדרומה, זה הכל. לא זה. סבבה. פחות או יותר, כן. כן. דטרויט יצא מנצחת גדולה. אורלנדו חרבנו במכנס כרגיל לפי מה שהבנתי. כן, לא, זה לא נכון, חבר, אנשים חשבו שהם דווקא בחרו את הבחירה הנכונה לרוסטר שלהם. אוקיי. מצד שני, זה לא היה דראפט, זה לא נחשב דראפט חזק. מצד שני, גם פיניקס בחרו את הבחירה הנכונה לרוסטר שלהם ב-2018, ועכשיו יש להם את דיאנדרי אייטון שרוצה לעזוב, לעומת לוקה דונצ'יץ' שהוא פאקינג אחד מחמשת השחקנים הכי טובים ב-NBA. בסדר. אז כן, נראה איך זה עובד. סן אנטוניו מאוד הצליחו. כן? כן, היה להם שלוש בחירות של חבר'ה עם פוטנציאל. הם לא לקחו את הכי כישרוניים, אבל הפוטנציאל דראפט שלהם דורג מאוד גבוה. הפוטנציאל שלהם לשיפור דורג מאוד גבוה, והם שחקנים מערכתיים. הם מאוד מתאימים למערכת. כן, עשית את הבדיקה הזאת? כאילו אין להם גינונים של כוכבים? כן, יש להם את ג'רמי שון בבחירה 9, מלאקי ברנם בבחירה 20, ובלייק קווייסלי. שחקנים צעירים, אתלטים, כן, ופשוט צריך, פשוט צריך להכניס להם את הכישרון של הכדורסל, של ה... של הבסיס, של כל הדברים האלה, וסן אנטוניו פשוט כל כך טובים בזה. הצוות אימון של סן אנטוניו כל כך טוב בללמד כדורסל. כן, אז אני באמת חושב שהם עשו דבר הנכון, ונראה, סן אנטוניו בונה קבוצה טובה, סך הכל. אז זה מעניין אותי מה יקרה איתם עוד שנתיים, שלוש, פשוט מעניין. כן. טוב. הם הלכו, סקרמנטו נחשבת מפסידה, אני לא יודע, אני מסתכל ביהו ספורט. סקרמנטו תמיד נחשבים מפסידים. כן, הם גרועים פשוט. ממפיס נחשבו מפסידה, אבל אני לא כל כך מסכים עם זה. ממפיס נחשבו מפסידים, אבל אני לא מסכים עם זה, כי פשוט סך הכל הם בחירה 23, קשה מאוד להפסיד בבחירה 23. לדעתי, אגב, הם יהיו פחות טובים מהעונה מהעונה הקודמת. אנחנו נחכה ונראה. אני לא יודע לגבי. הנתונים מצביעים שהם יהיו יותר טובים. הנתונים מצביעים שהם יהיו יותר טובים. רוב הצוות נשאר,
שחקנים התנסו מאוד טוב בפלייאוף, אבל מצד שני, גם יש קבוצות אחרות משתפרות מאוד. ונראה, נראה איך זה יעבוד, אני לא יודע. ניקס החליטו לוותר על הדראפט הזה וללכת על הדראפט הבא. בחירות בדראפט הבא, מחליפו כמה בחירות. בחירות סיבוב שני ובחירות סיבוב ראשון בשביל לקבל את הדראפט הבא, כי הם חושבים כנראה שהדראפט הבא יהיה יותר איכותי. אבל נראה איך זה פשוט יעבוד. You never know, אחי, you never know. נראה איך זה יעבוד. טוב. הניקס יהיו הניקס. הניקס יהיו הניקס. הניקס ייקשלו ככה או ככה. טוב, ממשיכים? קדימה. Advice section. Advice section. Please share, comment and subscribe. ותתנו גם לייק, זונות. כן. אחלה.